חושב שאתה מבין בכדורגל? ווינליין זה המקום בשבילך. תירשם בחינם לווינליין היום וקבל 80 נקודות. מלא את כל הפרטים באתר וקבל 50 נקודות נוספות. שלח טופס, תזכה, תקבל נקודות. נגמרו הנקודות? אל חשש, כל שבוע תקבל 100 נקודות נוספות מתנת ווינליין. מה זה נקודות אתה שואל? הנקודות שלך מאפשרות לך לשלוח טפסי ווינר וצ'אלנג'. צ'אלנג'? מה זה צ'אלנג' אתה שואל? צ'אלנג' זה הטופס שמאפשר לך להתחרות ראש בראש מול משתמש אחר כדי לראות באמת עד כמה אתה חזק. הצ'אלנג' הוא טופס ייחודי לווינליין. צריך עוד? בטח שצריך עוד. בווינליין תמצא מידע על קבוצות, משחקים, לוח תוצאות אונליין, מדריכים וכל מה שצריך בשביל להפוך לווינר בווינר. גם זה לא מספיק. בווינליין יש טורנירים נושאי פרסים, פורומים ומערכת צ'אט שבעזרתם תוכל להתייעץ. בנוסף תמיד תוכל להתעדכן במה שאומרים המומחים בפינת הממליצים. כל מה שאתה צריך היום בשביל להיות מומחה ווינר עכשיו. ווינליין, בית המהמרים בישראל.